אנחנו יכולים לומר לכם צדיקים שהישיבה הקדושה בכל מקום איפה שיש שוב הישראל, שוב הישראל זה תיבת נוח. מה הפירוש תיבת נוח? בחוץ יש מבול, בחוץ יש מלחמה ויש מבול גדול ביותר. ושוב הישראל זה התיבת נוח להתמודד עם כל המשברים ועם כל ההתמודדויות הקשות ביותר שיש היום בחוץ. וננסה קצת להבין, שאנשים קצת יבינו בדעת שלהם מה קורה. לפני אלפי שנים, בזמן הרומאים, התורה הקדושה, הגמרא שואלת, למה קוראים להר סיני הר סיני? למה אין שם אחר להר סיני? אומרת הגמרא, קוראים להר סיני הר סיני, כי משם ירדה שנאה לעולם. מהר סיני, מאז שנהיה הר סיני, נהיה שנאה בעולם. איזה שנאה? שנאה ששונאים את התורה הקדושה. כל מי שקשור לתורה הקדושה, יש שנאה כלפיו. ולכן נקרא התורה הר סיני. הר סיני ניתנה התורה, כי בהר סיני שמה ניתנה שנאה לעולם, שאומות העולם שונאים את התורה, את התורה הקדושה ואת עם ישראל. ומי שרחוק מהתורה הקדושה, הוא נהיה שונא את מי שלומד תורה. ולמה? תשמעו צדיקים, יסוד גדול שתשימו אותו חזק בראש שלכם כל הזמן. יסוד גדול. הגמרא אומרת שהיה לנו את התנא הגדול רבי עקיבא, שרבי עקיבא היה התנא הגדול ביותר שהיה בעולם. לא היה אף אחד מהתנאים ברמה של רבי עקיבא. רבי עקיבא היה הרב של רבי שמעון בר יוחאי, רבי עקיבא היה הסמל של תורה שבעל פה. ורבי עקיבא בתחילת החיים שלו היה חילוני, לא היה דתי. עד גיל 40 הוא חזר רק בתשובה. והגמרא אומרת שמתי שרבי עקיבא היה חילוני, רבי עקיבא היה עומד ואומר, מי ייתן לי תלמיד חכם ונשחהו כחמור. רבי עקיבא היה אומר, מי ייתן לי דתי וננשח אותו כחמור. שואלים המפרשים, למה הוא אמר הננשח אותו כחמור? יאמר הננשח אותו ככלב. כלב נושך, חמור לא נושך, אז למה הוא אמר הננשח אותו כחמור? היה צריך לומר, מי ייתן לי תלמיד חכם ונשחרר אותו ככלב. למה כחמור? אלא מסבירים המפרשים ואומרים כך, כלב נושך ועושה חור בבשר. חמור, מתי שהוא שובר, נושך, שובר את העצם. ואומרים המפרשים, רבי עקיבא שנה כל כך דת, רבי עקיבא שנה כל כך תלמידי חכמים, רבי עקיבא שנה כל כך אנשים שלומדים תורה, שהוא לא רק רצה להזיק להם שהוא עושה חור בבשר, הוא רצה לעקור אותם, לשבור אותם, לגדע אותם, להשמיד אותם. רבי עקיבא רצה להשמיד כל דבר. רבי עקיבא רצה להשמיד כל דבר שקשור לתורה הקדושה, לגדע ולהשמיד כל דבר שקשור לתורה הקדושה. נבוא ונשאל למה, מה השנאה הגדולה כל כך של רבי עקיבא לתלמידי חכמים, מדוע רבי עקיבא רצה כל כך לגדע ולהשמיד ולהכחית כל דבר שקשור לתורה הקדושה, אלא התשובה היא כך. הגמרא אומרת, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, לכל יהודי יש חלק לעולם הבא. עכשיו אם אתה הולך בדרך השם, אז אתה מקבל את החלק שלך בעולם הבא. אבל אם אתה לא הולך בדרך השם, מישהו אחר לוקח את החלק שלך בעולם הבא. אם קיימת את התורה ואת המצוות, החלק שלך בעולם הבא הוא שלך. אם לא קיימת את התורה ומצוות, הקדוש ברוך הוא לוקח את החלק שלך ונותן אותו לאדם אחר. אם כך, יש אנשים שהם לוקחים את החלק של אנשים אחרים בעולם הבא. וכך רבי עקיבא. רבי עקיבא החלק שלו לעולם הבא גדול מאוד מאוד. ומתי שרבי עקיבא לא הלך בדרך השם, הוא היה רואה תלמידי חכמים והיה שונא אותם. למה היה שונא אותם? הוא היה אומר, הם לוקחים את החלק שלי בעולם הבא. הם לוקחים את החלק שלי בעולם הבא, לכן הוא שנא אותם. ואף דלא, הוא לא חזי, מה זה לחזי? אפילו שהוא לא הרגיש את זה, המזל שלו הרגיש את זה. לכן צריך לדעת שיש מלחמה גדולה ביותר על התורה הקדושה. פעם המלחמה הייתה בזמן הרומאים, מי ששומר שבת הורגים אותו. מי שמלמד תורה הורגים אותו. מי שמקיים מצוות הורגים אותו. היום כבר אין מלחמה שלוקחים יהודי ששומר שבת והורגים אותו. היום אין מלחמה שלוקחים יהודי שקיים מצווה והורגים אותו. אין את זה כבר היום. אבל היום היא מלחמה אחרת. המלחמה של היום
היא מלחמה להרוס בחוכמה ובתבונה את הדת. כן, תלך לבית כנסת, תקיים תורה, אבל מערערים את היסודות של האמונת חכמים, מערערים את היסודות של האמונה בהקדוש ברוך הוא, מערערים את היסודות של התמימות בהקדוש ברוך הוא. וזה המלחמה שלנו בדור הזה, להישאר תמימים ולהישאר עם התורה הקדושה בתמימות, ולהישאר עם הקדוש ברוך הוא בתמימות גדולה, כי בחוץ יש זרם ושטף גדול ומבול יש בעולם. יש מבול נגד האמונה, מבול נגד התורה. לא אומרים לא ללמוד תורה, אבל מבזים את התורה יום יום, פוגעים בתורה יום יום, פוגעים בתלמידי חכמים יום יום. והכוח והמלחמה שלנו היום זה להיות בתוך תיבת נוח, באמונה, בתמימות, ביושר, בהגינות, בתוך בית מדרש. זה הכוח שלנו להינצל במבול. וכל מקום שיש שוב הישראל, בכל העולם כבר יותר מ-20 בתי מדרשות, כל מקום שיש שוב הישראל, בדרך של הישיבה, בהנהגות של הישיבה, בלימוד תורה של הישיבה, זה תיבת נוח עם צוהר מיוחד, עם כל ההגנות שאפשר להיות, כל הדרך של הסבות, אבוחצירא ופינטו, וכל לימוד החסידות ולימוד הארי, הכל מעורבב, שזור ובלול בתוך ההנהגות של שוב הישראל. ומי שלומד ומתפלל והולך על פי ההנהגות של שוב הישראל בדור הזה, חזקה שהוא שלום וביתו שלום וכל אשר לו שלום. האור של הישיבה הוא אור קדוש ביותר.